לא ככה. לא ככה, מוטי. לא ככה. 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 זה לא ככה, זה לא ככה. לא ככה, ניוטון. כן, מה, לא ככה? לא ככה. כן, מה, לא ככה? לא ככה. לא ככה. די. למה ככה? לא ככה. לא ככה? לא, לא ככה. מה, לא ככה? לא, לא ככה. מה, ככה כל ערב? ככה, מה, ככה? כן, ככה. לא, לא ככה, מוטי. אז ככה. ככה. וואלה, זה לא ככה, מוטי. למה ככה? למה ככה, אחי? אבל למה ככה? למה ככה? אז ככה. לא ככה. כן, מה, לא ככה. למה ככה? למה ככה? למה? למה אתה ככה, תגיד? אז ככה, לא ככה. למה ככה? למה ככה? למה ככה? למה ככה? ככה. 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 לא ככה, מוטי. כן, לא ככה? ככה? ככה. לא ככה? ככה. מה, לא ככה? לא ככה? לא ככה, ניוטון. לא ככה? לא ככה, ראובן? ככה. מה, ככה? לא ככה, איציק. ככה. לא ככה, איציק. מה, לא ככה? כן, מה, לא ככה? לא ככה, איציק. מחסובק.